צוות זמישטי יוצא למרוץ למיליון. הקרב על הגלובוס. תן לו בכיסוח. אנחנו מתחילים. מכסחים את דרום אמריקה, ארגנטינה, ברזיל, צ'ילה, פרו, בוליביה ומסיימים באקוודור. משם בטיסה טרנס-אטלנטית ממשיכים לארצות הברית ומבקרים בחוף הצפוני, בחוף הדרומי ובתפוח הגדול, ומסיימים ברגוע באירופה הקלאסית, כמו שאומר אלון מזרחי, או באירופה או בספרד. גם איטליה עובד לא רע, פירנצה, טוסקנה. בקיצור, יהיה גדול. ניתן לו בראש ונסיים כמובן באולימפיאדת 2012 לונדון בשיעור של שחר צוברי לוקח את הזהב.